וואי, טליה, כמה מדליות, איזה תותחית. וואי, תראי, איזה אלופה. טליה, מחר בעזרת השם עוד אחת. אני ממש מקווה. תראו את איך אני מדלחת. הכל יהיה בסדר. קטן עלייך. יאללה, בוא ניתן כדאי אימון. שימי לי. יאללה, בואו ניצאו, עוד מעט מתחיל. נו יאללה, אני רוצה לצאת כבר. היא לא אמרה כבר. נו. אני אחרת, אני אחרת. היא לא אמרה. תגידי, ספרתי לך שרוצה שלי פגש, נכון? מתי? מחר. איפה? לא, אני רוצה שאני אשב באיזה גינה. אני מבינה מה שיש לזה בגינה. אז לי זה שיש לי מבחן, מה אני אשב בגינה? פדיחות, לא? ממש פדיחות. מה לעשות, ללכת? אחי, תעשי לדעתי דווקא. מה, אני אלך בשביל לעשות לדווקא? מה אני אגיד? כללי, אני מפגש איתו ולעשות לדווקא, על מה אני אדבר איתו? יואו, זה מתח, אני מתה! תגבירי, תגבירי! יואו, יואו! יואו! על מה אני אדבר? מי זה מתקשר עכשיו באמצע המתח? הלו. כן. אנחנו עכשיו תמיד מהבית של טליה, עוד 5 דקות בשביל, בלי חורים. סבבה. יאללה. אל תאחרו, מי שישמע, אנחנו גם ככה לנו אותם, אני לא מבינה למה צריך לבוא בזמן. יאללה, קום לי. נו. מה? אנחנו נעשות בוח מים. נוס מה? חוס חשוב, אם טיפלי. את רוצה שאני אשים כסדה? אני אראה לי כל המחליק, ואם אני אפגוש אותו ברחוב, מה אני רציני? בואי, כבר. חנית לה, תן דברים כאלה, רגע, אני אשים בוסם. אני מתה, עכשיו תראות שאני אשים כסדה. יאללה, מחרות. סגריה חרש את הדלת. באמת אני לא יודע למה צריך לבוא בזמן. יואו, חייך נכנס את זה. When you try your best but you don't succeed, when you get what you want but not what you need, when you feel so tired but you can't sleep, stuck in and the tears come streaming down your face. When you lose something you can't replace. When you love someone but it goes to waste. Could it be worse?
וואי, טליה, כמו מדי לא. טייק 2, סטנה 4. נו מה, איפה אין? אני חושבת את הדמים, אני מאחרת. שנייה, אני אשלח הודעה למאיה. יאללה. תירגעי. נו. טייק 5007, סטנה 4. תעשי את המטל כאילו מיה, יאללה. טייק ראשון, סטנה 4. נו מה, איפה? קצר, קצר, התחלתי. נו, כבר שעה התחלתי. נו מה, איפה הם? ממש חדיך, אבל כאילו מה שחסר זה השם בגינה כמו איזה אבנה. טוב, בוא נתקדם בינתיים. מה קרה? איזה גרנוי? אמא, מה זה אמבולנס? אמא, רגע. יש לך פגור? מה זה אמבולנס?